שלום כולם, כאן בועז פיילר, שנה טובה, חג שמח, אני מקווה שאתם נהנים מראש השנה. היום, יום שני, השלישי באוקטובר 2016. אני רק רוצה ככה בגדול לדבר על זה שאלה ימים שאנחנו יכולים להיות טיפה יותר קצרים, טיפה יותר חותכים, טיפה יותר שופטים. צריך לשים לב לזה, מצד אחד זה טוב, מצד שני, למה זה טוב? זה טוב כי זה יכול לסמל על תהליכי התבגרות ושינוי וביסוס של דברים שעובדים והשלכה של דברים שאינם עובדים מהחיים שלנו. למה זה לא טוב? כי אנחנו יכולים להיות קרים, מרוחקים וקצרים מדי, גם עם עצמנו וגם עם אנשים אחרים. אז רק לשים לב לזה, ההיבט האסטרולוגי, שבתאי במרובה לצירים. היום הירח בהקרב במשושה למרס הבוקר, בוקר מאוד אנרגטי, בוקר שגם היצרים שלנו ככה טיפה מעבר לסקאלה הרגילה שאנחנו רגילים לשלוט בהם, אז קצת לשים לב לאיך שאנחנו מדברים ומה אנחנו עושים, אבל הרבה אנרגיות באוויר שאנחנו יכולים לנצל לכל סוג של פעילות. יש משולש לנפטון וצמידות לוונוס אחרי הצהריים, מה שעושה את אחר הצהריים לזמן נהדר לבילוי בחברת אנשים שאנחנו אוהבים, לאכול, לשתות, לצאת לטבע. כל הפעילויות האלה הן מבורכות בזמן הזה. זה זמן עם הרבה מאוד השראה, זה זמן עם הרבה מאוד אמפתיה ואפילו רומנטיקה בתוך מערכות יחסים, וסוג של הרגשה נינוחה עם אנשים. אז זה מצוין מהבחינה הזאת. השמש בימים הקרובים במשושה לשבתאי, דווקא זמן שהאחריות שלנו יכולה לשבת לנו על הכתפיים בצורה יותר קלה, ואנחנו יכולים לנצל את החופש הזה של ראש השנה, כדי דווקא לקדם דברים במובן של עבודה, במובנים של כל מיני פרויקטים שיש לנו על הראש. וזה לא רע. וזהו, פחות או יותר להיום. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, שימשיך לנו חג מצוין. כאן בועז פיילר, להתראות.